בסרטון שלנו הפעם נתמקד בטיפ לעבודה יצירתית עם פיץ' שיפט של ווקלס, טרנספוזיציה של ווקלס. בואו ניקח את הקפלה הזאת ונשנה לזה טרנספוזיציה בעלייה או בירידה. אפשר לשמוע שהעברות קצת הולכות לאיבוד, הגרעון הזה נכנס לעבודה, לפעולה, ובטרנספוזיציה נמוכה בכלל. אוקיי, מה שאפשר לעשות זה להשתמש בסוג וורפ שנקרא קומפלקס פרו במקום ביץ. קומפלקס פרו ישמור יותר טוב על העברות בשינוי טרנספוזיציה. ובאמצעות פורמנס נוכל גם לשנות את צבע הוויס. זה בטח ישמע לכם מוכר. אוקיי, אני נעשה את זה בירידה. It doesn't matter if you love him.